הגלגלית שהצליחו להפיק את הדבר. אני יכול להגיד לכם, זה לא מובן מאליו שלכנס בתחום RFID יהיו כל כך הרבה אנשים, וחלק מהאנשים שאני רואה פה בהחלט מהווים היום את הגרעין, כמו שאני צופה אותו, הוא גרעין החזק של אותן חברות שאנחנו נראה אותן בעתיד מיישמות, שכבר מיישמות, או עתידים ליישם, פרויקטים בתחום RFID. אני מאמין שזה רק עניין של זמן. כשאנחנו התחלנו לפני 3 שנים, היה קשה מאוד אפילו לקבל היענות ראשונית לחזון הזה של תדביק שהבאנו איתנו. חוץ מהפרטנרים, כמו חברת דיימס בוס וכמו דניאל ויאר עם UPM, שאיתנו לאורך הדרך, UPM סמארטרק, נקנו על ידי הסודאים, היו פה UPM סמארטרק, UPM RFID נקנו על ידי סמארטרק במצב חיתוך האחרון, בקונסולידציה של כל התחום הזה. וגם על פי כמות האנשים פה, וגם על פי כמות התגים שאנחנו רואים שהם נמצאים היום בשוק, אני יכול להגיד לכם בהחלט שאם היה לי עוד ספק, עוד לפני שנה כבר אין לי ספק. הנושא הזה מתקדם, יותר ויותר יישומים, יותר ויותר אפליקציות, יותר ויותר התעניינות, ודברים שממש, כמו שיובל אמר מדיימקס, דברים שממש סוליד גראונד, מה שנקרא, שהם כבר מבוססים, עם ROI ממשי, שכבר עובדים בשטח בכמויות תגים מאוד גדולות. רק לידיעתכם, נכון להיום, נמכרים ברחבי העולם קרוב למיליארד תגים, רק מחברה הזאת שאיתנו פה היום. מיליארד תגים פסיביים, מיליארד. זה משהו שהוא חסר תקדים בכלל בהיקפו, בכל מה שראינו עד היום. אני חושב שכל חברה שיש לה לוגיסטיקה, הבטחת איכות, נושא של מניעת זיופים, בקרה על התהליכים, שזה בעצם כל חברה היום, אם הם לא ישקיעו את המשאבים הנכונים, בזמן הנכון, כדי לחקור את הטכנולוגיה הזאת ולראות מה היתרונות שיכולים לספק להם, הם עושים לדעתי טעות. והם עלולים להישאר את זה מאחורה. אנחנו בחברת תדביק, כמו עם תחום הברקוד לפני 40 שנה, כך גם יהיה עם RFID. חפרתי ומצאתי איזשהו סיכום של ניסיון שנעשה לפני 40 שנה בדיוק, באוהיו, בארצות הברית, הניסיון הראשון של הכנסת ברקוד. זה נראה כבר היום היסטוריה רחוקה, אבל זה רק לפני 40 שנה. שימו לב מה כתוב פה, תקשיבו טוב, ותנסו למצוא אולי את הקורלציה למה שאנחנו חווים היום. כתוב פה, נעשה 18 חודשים ניסיון, בעיות עם ההדבקה, בעיות עם הקריאה, בעיות עם הקוראים. אנשים לא מאמינים שהטכנולוגיה הזאת תעבוד בכלל. Doubt with the usability. כל חנות הייתה צריכה להשקיע $200,000 לציוד חדש, לתשתית, תשתית הקריאה. היצרנים של המדבקות, של אותן תגיות, ברקוד, היו צריכים להשקיע $400,000 כדי להדפיס את הדבר הזה על המדבקות. כל התהליכים, הפרוססס של האיסוף הנתונים ואחרי זה העיבוד שלהם היה בעייתי מאוד. וכל זה כדי להראות לכם שעד לפני, עד לא מזמן, היינו בסיטואציה דומה, רק שפשוט אנחנו לא זוכרים את זה. וכשהצגנו את תוכנית RFID בתדביק, זה היה הסלייד שהנחה אותנו. אנחנו באמת מאמינים שבעוד 20 שנה לאף אחד לא יספק איפה נמצא RFID, לאף אחד לא יספק מה היתרונות שלו, ואנחנו נראה אותו מיושם בעוד ועוד דברים, אפילו ככל שרמת המחירים תרד והדבר הזה יהיה יותר נפוץ, אנחנו נראה אותו על כל מוצר צריכה, אפילו אלה הבסיסיים. כמו למשל, הייתי אומר, אפילו מוצרים שאנחנו לוקחים בסופר. יוחנן שיבוא יציג אחריי, יציג לכם איזשהו כל מיני רעיונות, אבל כולם מכירים בטח, הוא שמעו על הרעיון של עגלת הסופר, שיוצאים איתה מהסופר ויש קורא RFID, ולא צריכים יותר קופאיות ולא צריכים יותר דברים מהסוג הזה. זה עוד חזון שאנחנו מאמינים שיקרה, אבל שימו לב גם לצורת ההתפשטות, ב-1978, 1%, ב-1981, 10%. רק לפני 7 שנים, ב-2005, אירופה וארצות הברית החליטו לאחד את הסטנדרטיזציה בתחום הברקוד. יש את ה-EAN, שזה European Article Numbering, ויש את ה-UPC, Universal Product Code, שניהם אוחדו לאיזשהו תבניות מסודרות, רק לפני 7 שנים, שתבינו איפה זה עומד. וזה בתחום הברקוד, לא בתחום הרפא. זה רק חתיכת היסטוריה, זה מוצר ראשון שדויק בברקוד לפני 40 שנה. זה החבילה של מסטיקים, 10 חתיכות.
כאן רציתי להראות לכם את ההתקדמות של הטכנולוגיה, כפי שאנחנו חווים אותה מהצד שלנו. זה משהו שהוא קורה מהר מאוד, אבל אם תיקחו את אותו טאג משנת 1976, אתם רואים פה ב-A, 50% ממנו אלקטרוניקה, מעגלים קשיחים. בוא נגיד, גם אם היום היינו תדביק, היו מקבלים כאלה מעגלים, לא היינו יכולים לעשות להם כלום. חוץ מזה שהם בטח עולים איזה 2 דולר, 3 דולר, כל חתיכה כזו. לא היינו עושים את זה כלום. ככל שהטכנולוגיה התקדמה, פה אתם יכולים לראות, זה השבב, הקטנצ'יק הזה, השחור הזה. השבבים נהיו קטנים יותר, אפשר לעבוד איתם בצורה הרבה יותר טובה, הזיכרון התפתח, טכנולוגיית החיבור של השבבים לאנטנות, כמו שעושים חברינו מסמארטרק, התפתחה מאוד, וגם האנטנות עשו קפיצת דרך משמעותית, והיום אנחנו מקבלים את התגים, אני לא יודע אם כולם זכו לראות אותם, כפי שהועברו לפני כן, שבעצם השבב נמצא פה איזושהי נקודה שחורה בפנים, שזה המוח של התג והאנטנה שמסביב, בצורות ובגדלים ובתדרים וכל מה שדיברנו עד עכשיו. אז מה אנחנו בעצם עושים בתדביק? כי אני יכול להגיד לכם מניסיוני שכשאני בא ללקוחות או כשאנחנו מציגים את הפתרונות שלנו בתחום RFID, הרבה פעמים עולה השאלה מה קשור בכלל לתדביק לכל הסיפור. תדביק בתחום האריזה, ו-RFID זה אלקטרוניקה, איך הכל מתחבר ביחד. ואת האמת, החיבור פשוט מאוד. כל מה שאנחנו עושים זה לוקחים את אותה טכנולוגיה ומכניסים אותה לתוך מגוון רחב של מוצרים. בסופו של דבר אנחנו ממוקמים פה ורק פה, חשוב להדגיש את זה, אנחנו מאוד מפוקסים על תחום הקונברציה. כלומר, אם תסתכלו על התרשים הזה, יש לכם פה מלמעלה את יצרני האנטנות והשבבים, כאן פועלים סמארטרק, זה הריבוע שלהם של אותם יצרני התגים, יצרני האינלי שנקרא, כאן נמצא תדביק, וכאן, למשל, בריבוע הזה, נמצאים הפרטנרים שלנו, דיימקס בוס, שעושים את חיבור של האינטגרציה והלקוחות הסופיים. לעתים הקשר שלנו הוא עם הלקוח הסופי בלבד, במידה והוא עושה את האינטגרציה אצלו, או ברוב המקרים שבהם אנחנו, שנדרשת גם כמובן, האינטגרציה, תשתית, קוראים וכל התוכנות מסביב, אנחנו עובדים יד ביד עם דיימקס, בוס, ועושים את החיבור של כל הדבר הזה ביחד. וחשוב להבין, הנושא של הקונברציה, לטעמי נוטים להעמיד בערכו. כי בסופו של דבר, אם החיבור של הטכנולוגיה למוצר לא נעשית כמו שצריך, והוזכרו פה כל מיני דברים של חסמי UV ודבקים ודפוס ודברים מהסוג הזה, הפרויקט פשוט לא יעבוד. יש לנו היום 4 קווי יצרים שכל נגיד הם מרבית 95% מהמוצרים שלנו נכנסים לאחת מהקטגוריות האלה שהם מדבקות, כרטיסים, תגים ואינמולד. על נושא האינמולד אני אתן ליוחנן להרחיב קצת בהמשך, כי זה באמת איזושהי חדשנות מאוד מאוד גדולה שאני מאמין שיכולה לעזור בהמשך. אינמולד, למי שלא יודע, זה תוויות שאנחנו מזריקים או מייצרים בשביל שהוכנסו לתוך מוצר הפלסטיק כבר בשלב ההזרקה, והרעיון הוא להכניס את תג RFID כבר לתוך הפלסטיק, כבר ליצור מוצרי פלסטיק שכבר RFID אימבדד. אין צורך בלהדביק שום דבר, אין צורך בלחבר שום דבר עם ברגים, החיבור הוא כבר אינטואיטיבי, טבעי. ועל זה אנחנו עומדים, אגב, קיבלנו פרויקט מהמדען הראשי פה בישראל של סכום נכבד מאוד בשביל לפתח את המוצרים האלה ולהכניס את הטכנולוגיה הזאת לתוך הפלסטיק. כיוון שאני חובב באוכל, אפשר גם לראות את זה, בחרתי לעשות את המצגת בצורה של תבשיל. ככה אנחנו עובדים בתדביק. אנחנו פשוט מבשלים מוצר משלבים, חומרי הגלם שמרכיבים את המוצר הזה וחלב את תהליכי הייצור שאנחנו עושים פה. אני אתן לכם קצת הסבר קצר על מה זה אומר, כדי שתראו במה הדברים אמורים. הארכיב העיקרי של המרכיב העיקרי של הדבר הזה זה RFID, אותם תגים שראיתם. כאן אתם יכולים לראות תמונות של מספר סוגי תגים, גדלים שונים, תדרים שונים, כמות זיכרון שונה, הכל בהתאם לדרישה מצד הלקוח ולדרישה הכללית של הפרויקט. אנחנו בתדביק יודעים לבחור את הדבקים הנכונים. כשתרדו למטה, מי שיבחר להישאר פה וללכת למטה לראות ברמות הייצור, יוכל לראות גם את התהליכים אצלנו, שכוללים זכירת הדבק הספציפי.
אני מציע, לפעמים נוטים, אני אומר את זה שוב, כשאנחנו באים ללקוחות, הם אומרים, מה הבעיה, תדביק לי זה, תדביק את זה. ויש פה פשוט אנשים שאני מכיר שיודעים את המשמעות, למשל רינה, משטראות, שיכולה לספר לכולנו מה זה אומר ואיך הדברים האלה יכולים ליפול על החלטות שגויות. נושא הדבק הוא קריטי. היכולת להדביק את המוצר אל הפריט היא מאוד, צריך לבחור אותה בקפידה. הדבקים שונים אחד מהשני, מתאימים למשטחים שונים, לטמפרטורות שונות, יש דבקים עמידים בקור, בחום, שמחזיקים 5 שנים או 3 שנים או שנה, דבקים שהם משאירים שאריות, למשל עכשיו לא מזמן היה פה איזה פרויקט NFC שאנחנו, אורן מכיר, שאנחנו מדברים על דבק שניתן להסיר אותו מהמשטח בלי שישאיר שאריות דבק, זה שהלקוח חס וחלילה לא ידביק את זה על הארון בבית ומחר הוא לא יוכל להצטרך לגרד את זה עם טרפנטין במשך יום שלם. פה צריך לחשוב על כל האספקטים, והיכולת לקבוע את סוג הדבק היא משמעותית. התגים שמגיעים אלינו מחברת UPM מגיעים עם דבק מולטיפרפיס, במידה ומגיעים דביקים, לפעמים הם מגיעים לא דביקים, מגיעים בצורה של נייר חומר פוליאסטר רציף, מה שנקרא תגים יבשים. אבל במידה ומגיעים דביקים, הם מגיעים עם דבק שהוא מאוד בסיסי. לפעמים זה מספיק, לפעמים צריך לעשות שיפורים. אני מעלה את הנקודה הזאת, בשביל להציג לכם את המורכבויות שאנחנו מתעסקים איתן ביום יום. כן, בבקשה. מה הגודל המינימלי שאתם יכולים לספק של RFID? של טאג? כן. תראה, טאג, באיזה טכנולוגיה? אתה יודע? ב-UHF או ב-HF? למה? זה לרשות הדואר? כן. אני מאמין שתצטרכו UHF. כי אני רוצה לקרוא כמות גדולה של עסקים. נניח UHF, אז הטאג המינימלי, הכי קטן, בסביבות, הייתי אומר, 20x30 מילימטר. כזה. או איזשהו טאג עגול כזה, תלוי מה היישום. טאג בול. בול. נושא החומרים המודפסים. בנושא החומרים המודפסים, אתם יכולים לראות פה מגוון תמונות של מוצרים, אבל גם פה, תבינו, אני מציע, באמת, מי שירד למטה יראה את זה. יש שיטות דפוס שונות, דיגיטליות וקונבנציונליות, והחומרים, אופי החומרים משתנה, אנחנו מכירים עם פלסטים או נייר. למשל, יושב פה אילן קלנר, שהוא המודד הכי גדול היום בארץ, שעוסק במדידות של מרתונים, ביניהם מרוץ הלילה ומרוצים במרתון תל אביב. את הדבר הזה שאתם רואים פה, אנחנו פיתחנו ביחד, והדבר הזה, כמה שהוא נראה פשוט, הוא משלב בפנים מגוון רחב מאוד של חומרים, חומרים פלסטיים, דבקים, טאג RFID ואיזשהו ספייסר שנמצא בפנים אחרי זה, מי שירצה יוכל לבוא לראות. הספייסר אגב, המטרה שלו זה להרחיק את הטאג מהגוף, כי הטאג הוא בסביבה של נוזלים, הוא לא קורא טוב. אז אני אראה לך עוד מעט איך אני סיימתי 5 קילומטר, אז זה נכון. וזה עוד היה לפני שנה. טוב, לגבי איך אנחנו עושים את הדברים, אז ככה. זה השקף הכי הייטק שאני יכול לבנות. זאת המכונה שלנו. שתבינו מה זה אומר. כשאנחנו התחלנו את הפעילות, חשבנו לעצמנו שהדברים פשוטים. אמרנו, מה הבעיה? ניקח טאג RFID. מה זה הטאג הזה? צ'יפ, אנטנה. נכניס אותו, נעשה איזה אפליקטור כזה, איזשהו ראש הדבקה על מכונות הדפוס, ונכניס את הטאג הזה לתוך המוצר. פשוט. אין פה שום מורכב. נראה עד מעט פשוט. ובאמת ניסינו ככה להתחיל, ומה זה נפל? נפלנו חזק מאוד. הסיבה היא שנפלנו, שלא הבנו שפה מדובר על תחום האלקטרוניקה. ובתחום האלקטרוניקה, כל דבר קטן משפיע. יש פה חשמל סטטי שהורג את התגים האלה. לחצים בתוך המכונות שהורגים את התגים האלה. מתחים. הם נפגעים, הם עומדים, אבל כשנותנים להם איזשהו בתהליך ייצור, הם עשויים להיפגע. וכמובן צריך לעשות איזושהי ביקורת, שבסוף כל התגים ממוקמים בתוך המקום שלהם, בצורה המדויקת ביותר, וגם שכולם עומדים. לקח לנו בערך שנה להבין שאנחנו חייבים ציוד ייצור יהודי. ועכשיו כמו ברוב, בהרבה מקרים אחרים, אני חושב תדביק קפצה גדולה מאוד, וקנינו את המכונה הראשונה מסוגה בעולם, ביכולות שלה, במכונה שאתם רואים פה, שכל מה שהמכונה הזאת יודעת לעשות, זה להכניס את תגי RFID בתוך המוצרים. כלומר, לקחת אותם שבבים ואנטנות ולחבר אותם אל אותם חומרים מודפסים עם דבקים, עם שכבות מיוחדות כאלה ואחרות, בשביל שהלקוח הסופי יוכל לשים את זה על המוצר. להשתמש בזה בסופו של דבר,
והכל יהיה כל יעבוד כמו שצריך. כמובן יש פה בקרה, חלקים, החומר נכנס מפה, יש פה כמה שכבות שנכנסות, אבל פה יש לנו קוראי RFID שקוראים טאג טאג ומבדים, ואם לא, אז מסמנים אותם, ואחרי הסימון הזה זה עובר לעוד תהליך ביקורת איכות שיודע לזהות את אותם הסימונים ולהוציא את הטאגים מהתהליך. בסדר, מדובר פה על תהליך mass production, זה לא, זה מכונה שדעת לעשות 100,000 יחידות בשעה בקצבים הגבוהים שלנו. עדיין לא הגענו לקפסיטי הזה, אבל אם אני מסתכל על ידידנו מעבר לים, אני מעריך שנגיע. מספיק שיהיה פה איזשהו פרויקט, ואגב בארץ, שתדעו לכם, פר קפיטה, כשלוקחים את כל פרויקטים, פרויקטי ה-RFID, אנחנו בין המובילים. חייב להגיד לכם את זה, ומחמאה גדולה לנוכחים פה, גם בעיקר אולי לאנשי מיישמי המערכות שדופקים את הטכנולוגיה הזאת חזק מאוד. יש לנו המכונה הנוספת, זה מכונת הגימור שהזכרתי קודם, ואולי מגילה על מדפסות ה-RFID, אלו אותן מדפסות שאיתן אנחנו מקודדים את המוצרים. לא בכל מוצר נדרש קידוד, אבל למשל, יש פה אנשים שעובדים איתנו, שדורשים איתנו, לא בפרויקט, יש לנו פה לקוחות שעובדים איתנו בפרויקטים שבהם נדרש לעשות קידוד של המוצר. ואז אנחנו מקבלים איזשהו דף אקסל ודואגים לקדד את האינפורמציה כבר לתוך הצ'יפ בשלב הייצור. הקידוד נעשה על ידי מדפסות כאלה, לפעמים זה נעשה אצלנו, לפעמים זה נעשה אצלנו ללקוח הסופי. יש פרויקטים היום בחברות גדולות כמו תנובה וגם בשטראוס ודברים מהסוג הזה, ששם משתמשים במדפסות כאלה בשביל לקדד את הנתונים בקווי הייצור, על פס הייצור, בשביל לתת לצ'יפ את המספר הייחודי שלו. וזה דברים שכבר נעשים, קיימים, המדפסות האלה קיימות, הדברים עובדים. אני רוצה לתת, אני לא ארחיב יותר מדי בדיבור על הפרויקטים עצמם, כי זה אני חושב שתוכלו לשאול אותי אחר כך אם תרצו, אבל רק בשביל להראות לכם מספר דוגמאות של מוצרים מאוד מיוחדים שעשינו, יושבים איתנו גם כמה לקוחות של אותם מוצרים, אנחנו עובדים, אוהבים לעבוד ביחד עם הלקוחות שלנו בשביל לפתח דברים מהסוג הזה. זה למשל מוצר שעשינו עליו פטנט לא מזמן, של צמיד יד, שהוא צמיד יד עם RFID, יכולים לבוא לראות אחר כך. הצמיד הזה מיועד לבתי חולים, והוא מחובר לאיזשהו מכשיר רפואי מיוחד, וכשמגיעים לבית חולים עומדים אותו, ובעצם הקורא נמצא בתוך ידית, הידית של המכשיר, וכשאותו פציינט יושב על הכיסא, אז מתבצע וידוא קריאה כדי לוודא שבאמת הפציינט מקבל את את הטיפול הנכון. התרומה של תדביק לכל הסיפור הזה הייתה בבחירת החומרים. מדובר פה על חומרים די מורכבים, אתם יכולים לראות פה את הסקיצה של המוצר הזה, אבל מדובר פה על שכבה עליונה שהיא מותאמת לדירקט תרמל, שכבה פלסטית. מדובר פה על הדפסה של סיליקון עם רמות ריליס מסוימות, יש פה גם שני מעצורים כדי למנוע שזה יתקלף בתוך המדפסת. יש פה טאג RFID שחייב, שהמיקום שלו בתוך הצמיד הוא קריטי. יש פה עין אלקטרונית שהמדפסת יודעת לזהות, והיא גם חייבת לזהות אותו במדע. כלומר, אני חושב שנדרשת איזו קפיצה בין איזשהו סתם טכנולוגיה לבין משהו שבאמת יעבוד ויעבוד בכמויות גדולות. אין הפרעות של הגוף בדבר כזה? יש הפרעות, אבל מרחק הקריאה הוא מאוד מאוד קטן. ממש כשאתה מוגע כמעט בקורא. רוצה לפרט? עשיתי עבודה טובה. זה HF, זה... אבל גם יש כל הסודות. לא, הגוף משפיע. הגוף משפיע, זה HF, הגוף, HF הוא עובד בטכנולוגיה של מגנטי קפלינג. כלומר, כל חומר שהוא מגנטי הוא מושפע. עכשיו, גם למשל בנושא של מתכות, מתכת היא מגנט, HF, אתה יכול לשים אותו תגי HF ולראות אם זה קורה, אתה תראה שזה לא קורה. יש פה איזשהו איזון עדין בין המגנטי למוליך. יש חומרים שהם מגנטיים ומוליכים, ויש חומרים שהם מוליכים, מוליכים ולא מגנטיים. למשל, אלומיניום מוליך, והוא לא ממוגנטי מגנט. נכון? פריט למשל, או... לא פריט, דני, how do you call this material that you make the tennis... Carbon fiber. Which is, what is the material that is magnetic and not conductive? Which is? Carbon fiber. טוב, אז
יש לנו את המוצר, אחד המוצרים, כמו שראיתי קודם, זה המוצר של אותם מרוצים שיש לנו, שהיום המוצר הזה כבר נמצא בשוק, וכבר קיים גם בארץ וגם בעולם, ועובד יפה מאוד. וכל תחום הזה, תחום המדידה הזמנית במרוצים, זה תחום שהוא איזושהי נישה ב-RFID, אבל אני חושב לראות שמתפתחת יפה. כמות המרוצים העממיים בעולם גדלה, יש צורך באיזשהו טאג שהוא טאג disposables. היתרון הגדול של הטאג הזה הוא דווקא באמת לא שהוא disposable שזורקים אותו, אלא דווקא באמת שהוא בדיוק פרוף. וזה דבר חשוב מאוד כשמגיע למס פרודקשן, ששם בעצם כשהטאג הזה מודבק על המספר חזה, ואנחנו כעסנים או שמגיעים למרוצים האלה מקבלים את זה כבר מוכן על מדבקת החזה, והלקוח לא צריך לשים את זה על ה... לא צריך לעשות שום דבר. לפני כן, מי שזוכר, היו כל מיני פטנטים שנכנסים לרגל או מודבקים, היו מבקשים מהלקוח לעשות את הפעולה הזאת של החיבור, ואז היו הרבה מאוד תקלות. הלקוחות לא היו שמים את זה כמו שצריך, אמרו ללקוח לשים את זה בנעל, שם את זה על המכנסיים. גם היום יש סיפורים, אילה אני יכול לספר לכם, של אנשים ש... שלוקחים, שמגיעים לקו הסיום, וזה מונח להם על הזה, אז הם מרוב התלהבות מורידים את החולצה, ובדיוק לפני שהם עוברים בשער הם זורקים אותה החוצה. ואז הם באים בטענות שאין להם את הזמן. אז כלומר, אידיוט פרוף זה תמיד הדרמה מסוימת, יש אידיוט ממש, אידיוט אידיוט, שאז בעל שאין פרוף. לא פרוף. לא, אז יש פטנט, איסטרה פטנט. אני מבין שאחר כך, עוזי, תפסיק להשם, תתחיל לרוץ. הבאנו לפה עוד איזשהו דוגמה למוצר שהוא מאוד מעניין, שאנחנו עובדים היום בתעשיית הרכב במקומות שונים בעולם. ומדובר על מוצר שעמיד בטמפרטורות גבוהות, שיכול לעמוד בטמפרטורה של 200 מעלות בתהליכי ייצור, וזה הולך בעיקר לתהליכי צפייה של רכבים במקומות שונים בעולם. המטרה היא לתייג חלקי רכב ממתכת, רואים שהטיוג נעשה, הטאג עצמו מורחק מהמתכת, למנוע הפרעות עם ברגים. מדובר על חומרים מבוססי פוליאסטר, עם דבקים מיוחדים שעמידים, והרעיון הוא שהטאג הזה ישרוד לאורך תהליך הייצור, את כל תהליך הצביעה והאיגוש של הצבע של חלקי הרכב, ושיהיה ניתן לזהות את אותם חלקי רכב ולדעת לאיזה מכונית הם בסופו של דבר שייכים. הפרויקטים האלה נעשים בחו"ל, והמוצר הזה פותח עבורם. הדברים עדיין עומדים בשלבים של פיילוט, אבל אני רציתי להביא את הדוגמה הזאת, יש עוד הרבה אחרים שהם יותר פשוטים. הדוגמאות האלה רק ממחישות עד איפה יכולה להגיע התרומה של תדביק, איפה אנחנו נכנסים לתמונה ואיפה אנחנו יכולים להביא ערך מוסף משמעותי. צמידים לתחום הפייסבוק, מישהו ראה, ההרצאה אחרה היא על תחום ה-NFC והחיבור לעולם הווירטואלי. אלה צמידים שייצרנו לצרפת, הם היו עם תגים קצת אחרים, עם שכבה לבנה, לא ראו את התג, כלומר זה המכוסה. כל מי שהגיע לכנס הזה, שקראו לזה סור בריטיש, אבל זה היה בצד בפריז, זה היה של J&B, של וויסקי, נכנס לתוך הדבר הזה ושם את הצמיד, והיו שם מכונות לייקים כאלה, כמו עמדות כאלה מיוחדות, שהיית יכול לבוא, לקרוא את הדבר הזה, לשים את היד, הוא היה שואל אותך איזה לייק אתה רוצה שאני אעשה, I'm enjoying, I'm זה, I'm זה, היה בוחר מתוך ה-10 האופציות, וישר משדר לפייסבוק, כשהוא עוד נמצא בכנס, כי הם עשו קבוצה כזאת, שאחרי זה גם אפשרה לכל האנשים שהגיעו לכנס להיות באותה קבוצה, כן, בגרופ, ולראות מי היה, אם אותו מישהו ראה איזה חתיכה שם, שהוא יוכל לזה ולמצוא אותה, וחוץ מזה, היה שם איזשהו צלם, היה שם צלם שצילם את התמונות, הציג למצולם את התמונה, ובמידה והוא אהב אותה, גם כן נשלח לפייסבוק אוטומטית כשהוא היה בתור, ממש אונליין. לא הבנתי איך ידעו מהירות. איך מה? איך ידעו לזהות את הבנאדם. בגלל שכנזו בפנים את הנתונים שלו. נרשם את זה. כשהוא נכנס, הרספשניסט נתנה לך את זה, ואתה כבר היה מנקודת בפנים. נגמת, אבל... כן, כן, נדעת את הפרטים שלך. הכנס הבא יהיה עם RFID. אגב, בבקבוקי יין שאתם תקבלו בסוף האירוע יש טאג NFC שתוכלו, למי שיש כבר טלפונים עם NFC יוכל לקרוא אותם, מי שלא יוכל לקרוא אותם עם ברקוד דו-ממדי אקוויוולנטי, וזה מוביל לאתר של תדביק, ששם יש תמונות מהכנס, סרטונים ותחרות פרסים. תחרות פרסים, לא יודע מה יוחנן תכנן. מאז בשבוע הבא. בנושא NFC, חשוב לי להגיד כמה מילים. NFC זה כמו שדניאל ויקטור ציין קודם, NFC זה נישה בתוך תחום ה-HM, בתוך קטגוריה. ובאמת, אנחנו בתדביק, זה היה הולי גרייל,
כי תמיד שחשבנו איך אפשר להשתמש בתגי RFID, הדבר שחסרנו זה הקורא. כי קוראים יש באולמות ייצור ונגיד בחברות העשייה, אפשר לשים קוראים על הקירות ולבנות תשתית. אבל כשזה מגיע לצרכן הסופי, הוא חייב, הוא צריך דרך לתקשר. וכולם ידעו שהדרך הזאת היא דרך הסמארטפון. נוקיה היו הראשונים שיצאו עם הדבר הזה, עם הרעיון הזה, והרעיון היה בשביל לעשות את האי-פייר. הם תכננו שבעזרת הטלפון אפשר יהיה גם לעשות את השלום בקופות. הרעיון היה לא בכלל לקרוא את תגי RFID כמו שאנחנו מציגים לכם היום, אלא בשביל לשלם עם הטלפון כדי שעמדות הקריאה יהיה מכשיר, כמו שהיום יש מכשיר שהוא תומך פס מגנטי, יהיה מכשיר שהוא תומך ברקוד ויהיה אפשר לשלם. מאז הם גילו ב-2009 פחות או יותר הם גילו שהנושא של ההחדרה של המוצר הזה וההיענות הצרכנים היא בעייתית. אנשים רגילים להשתמש בכרטיס אשראי, אנשים מחוברים לדברים האלה ובפנקסי צ'קים בארצות הברית, זה לא משהו שפשוט כל כך לעשות. ולכן הם ניסו לחשוב על אופציות אחרות והם הגיעו לנושא הזה של השימוש בטלפון הסלולר כאיזשהו מכשיר או כלי מרקטינג שיוכל להביא יישומים שיווקיים לעולם. היום כשהטלפונים החדשים מגיעים ארצה וכולם תומכי RFID, כל מי שיקנה טלפון מהתורות החדשים, כולל אומרים האייפון 5, שזה אף אחד לא יודע, אבל תורים שגם האייפון 5 בתוך הקטגוריה הזאת, יהיה לו RFID רידר מובנה בבית. שזה אומר שבמידה ואחת מחברות הריטייל בארץ או איזה קמפיין שיווקי יחליטו לשים על איזשהו גבינה יוקרתית טאג RFID בשביל לצאת עם קמפיין חדש, כל אחד בארוחת בוקר יוכל לקרוא את הטאג ולשחק איתו. מה זה לשחק איתו? זאת אומרת, לקרוא, לתקשר, שיביא אותך לאיזשהו לינק, לסרטון, למוצרים משלימים, בין אם זה בבית, פוסט-סל, או בין אם זה בעמדות המכירה. כלומר, אני מעריך שבתוך 3-4 שנים, כשאנחנו ניכנס לאיזשהו זירת מכירה, איזשהו חנות ריטייל, יהיו תגי RFID בסביבה, אולי לא על כל מוצר, אבל אולי על המדף, על פוסטרים חכמים, שנוכל להגריל הגרלות, ובסוף כשנעשה את התשלום עם הטלפון, ייסגר כל המעגל. כלומר, כשעושים את התשלום, הצרכן, אותו ריטל, ידע לדעת בדיוק במה התעניינו, מה אנחנו רוצים ומה אנחנו פחות רוצים, ולקבל את כל הפידבק הזה בצורה אוטומטית. זה הרעיון שאנחנו חושבים עליו, ואיתם במוחות גם בארץ וגם בעולם, ומתחילים עם כל מיני אפיקים שיווקיים לעשות. אלה האתגרים שיש לנו. אנחנו סך הכל פועלים בשוק, תדביק היא חברה יציבה, חברת תעשייה, אבל חטיבת RFID פועלת בעולם של מים סוערים. יש לנו הרבה מאוד אתגרים, לנו ולשותפים שלנו. ואחד מהם זה שאנחנו תמיד חייבים לעמוד בשביל הטכנולוגיה. הטכנולוגיה משתנה מאוד מאוד מהר. יש לנו הזדמנויות שאנחנו מנסים עכשיו לגבש ולנצל כל הזמן על הדרך. וזאת בלי לפגוע באיכות שאנחנו עושים. אנחנו מנסים כל הזמן להישאר ולא להתפשר על נושא האיכות עד כמה שאנחנו. זהו, נסיעתי, זאת התמונה שלי אחרי 5 קילומטר שהקרבתי את גופי למען הלקוחות שלנו. היה הזמן, זה משהו שזה. זה היה הזמן לעזוב. הזמן זה לא היה, זה כבר היה מעבר למה שה-RFID כבר סגרו את הקורא. קיבלו את הקורא. אני סתם עושה את עצמי פה, אה? זהו, תודה רבה לכם. אני מקווה שיצא לנו להתראות בקרוב עם כל אחד מכם בנפרד, בין אם בעכו ובין אם בפתח תקווה.